זאת את? מה הולך פה? אל תשאלי, בלגן שלם. רוצות? אני לא נוגעת בדברים האלה. טוב, ריקי, ספרי לנו, מה קרה? אוקיי. אז מרזלית ביקשה ממני להעביר את המבחנות מהמעבדה לאולם תצוגה. יש שם איזושהי תערוכה של החוג למדעים, כל הניסויים. אמרתי, קטן עליי, בהתחלה אמרתי מה הבעיה, להעביר את המבחנות מפה לשם, שטויות. לקחתי את המבחנות, התחלתי ללכת, אבל אחרי כמה ניסיונות הבנתי שאפילו שאני בן אדם רב תכליתי, עם יכולות מעל הממוצע שיכולה לעשות כמה דברים במקביל, שמתם לב לזה? כן, בטח, כן, תמשיך. ברור. אז, מרוב דובים לא רואים את היער, והיחידה שהייתה במתנ"ס הייתה מרים. אני כבר ממש מיהרתי, והייתי בדרך החוצה, אבל ריקי אמרה שזה ייקח רק כמה דקות. חוץ מזה, איך אפשר להגיד לא לריקי? היא כל כך משקיעה בנו ובמתנ"ס. תודה, מותק. שלום ילדים יקרים, עד עכשיו דיברנו על נזקי בור, נזקים שהחפצים של האדם עושים. עכשיו אנחנו עוברים לנזקים שהאדם עצמו עושה. זה נקרא אדם המזיק. מה נזקים שקורים בגלל התנגשויות בין אנשים? נכון מאוד, ברישה של המשנה ההתנגשות היא חזיתית. כלומר, שני אנשים הלכו זה לקראת זה והתנגשו ונגרם נזק לאחד מהם או לשניהם. והדין הוא שהם פטורים, כי לשניהם יש את הזכות ללכת ברחוב, ושניהם צריכים להיזהר באותה מידה. יפה הלל, אני רואה שאתם בקיאים במשנה, אז בוודאי תוכלו להסביר לנו את המקרים הבאים במשנה. מה המקרה הבא? היה בעל הקור הראשון ובעל החבית האחרון, נשברה חבית בקורה. במקרה הזה הם לא הלכו אחד מול השני, אלא אחד לפני השני. בעל הקורה הלך ברחוב, אחריו הלך בעל החבית. ומה קרה? נשברה החבית בקורה, החבית פגעה בקורה ונשברה? בדיוק. ומה הדין? בעל הקורה פטור. קשה לי להיזכר בזה. אין מילה אחרת לתאר את זה, זו הייתה פשוט טרגדיה. אני לקחתי את המבחנות. מרים לפניי עם השולחן. עכשיו, אני הולכת מהר, אני יודעת שהיא ממהרת, היא צריכה ללכת. אני מתחילה ללכת מהר, היא הולכת, אבל באותו יום היא החליטה שהיא הולכת מוצב בפנסיה. נכון שמיהרתי, אבל בכל זאת, כל העניין הזה עם המבחנות, תהייתי מלחיץ. אז אני, קיצור, רציתי להתקדם לאט, שלא תקרה חלילה תאונה, ואז פתאום אני מרגישה מאחוריי מכה, ומיד אחרי זה, קול של זכוכיות נשברות. קול נשבר, כל המבחנות התנפצו בקול רעש גדול, ואחריו דממה דקה. טוב, סבבה, נראה לי שהבנתי, תודה. פפפפ, לאן את הולכת? זה עוד לא נגמר. לא נגמר? ממש לא. נכון מאוד, מדובר בחוסר אחריות של בעל החבית. הוא היה צריך לשמור מרחק מבעל הקורה שהלך לפניו. בגלל שהוא לא שמר מרחק, לכן אי אפשר לחייב את בעל הקורה. זה כמו שנוסעים באוטו וצריכים לשמור מרחק. דוגמה מצוינת. גם היום בכביש יש לנהגים אחריות. ואתם תזכרו גם כשתגדלו ותהיו נהגים, תמיד לשמור מרחק. שמירת מרחק מצילה חיים. רגע, אבל מה הדין אם בעל הקורה עצר בפתאומיות, ובגלל זה בעל החבית נתקל בו? שאלה מצוינת. זה בדיוק המקרה הבא.
הפעם החלטתי שאני לא לוקחת סיכונים, ולקחתי ממרים מרחק בטיחות כפול, כמו שאומרים, אין החכם הרואה מקדימה את הנולד. אני פתאום קלטתי שנפתח לי השרוך בנעל, ורק זה מה שחסר לי. שאני אפול בגלל שרוך פתוח וריקי תתקל בי. רק שכחתי שריקי מתקדמת מאחורי עם המבחנות. ואם עמד בעל הקורה, בעל הקורה נעצר באופן פתאומי. במקרה הזה, בעל הקורה יהיה חייב. למה? כי בעל החבית אמנם שמר מרחק, אבל זה לא עזר לו. הוא לא יכול היה לצפות שפתאום בעל הקורה יעצור. ולכן האחריות כאן היא על בעל הקורה. אבא שלי הראה לי שבמכוניות יש אור אחורי שנדלק שלוחצים על הברקס, ואז המכונית שמאחורה רואה את האורות האדומים דלקים, ומיד יודעת שהרכיב שלפניה מאט. בסדר, אבל בן אדם שהולך ברחוב אין אורות מאחורה. אבל הוא יכול להודיע שהוא הולך לעצור. נכון מאוד, כיוון שהוא לא הודיע לזה שעומד מאחוריו שהוא עומד לעצור, לכן האחריות היא עליו והוא חייב. איזה פנים יש לי לראות את הילדים מסכנים. את יודעת כמה הם עבדו קשה על הניסוי הזה? טוב, סבבה. תודה, יאללה. מרים, זזנו? לא זזנו, זה לא נגמר. לא נגמר. מה המקרה הבא? ואם אמר לבעל החבית עמוד, פטור. אם בעל הקורה הזהיר את בעל החבית שהוא הולך לעצור, הוא אמר לו עמוד, והוא בכל אופן לא עצר, והחבית נשברה, אז בעל הקורה פטור. כי זה כאילו שהוא הדליק אור אחורי. נכון מאוד. במקרה הזה, האחריות היא על בעל החבית, שהולך מאחור. כיוון שבעל הקורה הזהיר אותו שהוא הולך לעצור, הוא הדליק את המנורה. במקרה כזה, בעל החבית היה צריך לעצור לפני ההתנגשות. הבנתי שאם נמשיך ככה, לא יישארו מבחנות. אז החלטתי, כמו מנהיגה אמיתית, לקחת מנהיגות וללכת בראש עטור. מה המקרה הבא? היה בעל החבית ראשון, הוא בעל הקורה האחרון, נשברה החבית בקורה, חייב. זה נראה בדיוק הפוך ממה שלמדנו בפעם הקודמת. נכון מאוד, הפעם בעל הקורה הלך מאחורי בעל החבית, ולכן הוא חייב, כי הוא לא שמר מרחק, ושבר את החבית. אבל מה יקרה אם בעל החבית יעצור עצירה פתאומית? ואם עמד בעל החבית, פטור. בעל הקורה, פטור. למה הוא פטור? כפי שהסברנו קודם, כיוון שבעל החבית עצר עצירה פתאומית, אז אי אפשר לצפות מבעל הקורה לעצור מהר כל כך. אלא אם כן, בעל החבית הזהיר את בעל הקורה שהוא עומד לעצור. נכון מאוד, כמו המקרה האחרון במשנה. ואם אמר לבעל הקורה עמוד, חייב. מצוין. לפתע, מה אני נזכרת? מה? הוויטמינים. איזה ויטמינים? הוויטמינים שאני לוקחת כל יום לחיזוק המערכת החיסונית ב3:15. והיה כבר 3:18 דקות. נו. מה נו? 3 דקות. עצרת? ברור. אבל, כמו שאתם יודעות, אני בן אדם אחראי, עם ראש על הכתפיים. מה עושים לפני שעוצרים? מה? מזהירים. האמת היא שבשלב הזה כבר הייתי ממש בלחץ. כבר איחרתי הביתה. חוץ מזה, ידעתי שריקי אישה אחראית והיא לא תעשה ככה סתם עצירות פתע. אז עשיתי לעצמי קצת להיות לא מרוכזת. פתאום, מה אני שומעת? מרים, תעצרי! עצרת? עצרתי, אבל קצת מאוחר מדי. והקול הבא ששמעתי היה... כל זכוכיות נשברות. מעולה, הגעת בזמן. יאללה, אז מה המקרים במשנה שצריך לפענח? במקרה הזה, בעל הקורה הלך ראשון, ובעל החבית אחריו. אוקיי, אני הלכתי ראשונה עם השולחן, אז אני כנראה בעל הקורה. אז אני בעל החבית, שהלכתי מאחורייך. מעולה, ואז בעל החבית התנגש בבעל הקורה והחבית נשברה. זה כמו במקרה הראשון, שאת נתקעת בי, והמבחנות נשברו. הדין פטור. מי פטור? בעל הקורה. בעל הקורה אמרנו זאת מרים, לא? בדיוק. תכתבי מרים, פטורה. מה פטורה? היא לא הייתה צריכה ללכת כל כך לאט.
את הלכת מאחוריה והיית צריכה לשמור ממנה מרחק. זאת לא אשמתה. יאללה, מעולה. מה המקרה הבא? זה אותו דבר, אבל הפעם בעל הקורה עשה עצירה פתאומית. בפעם השנייה מרים נעצרה פתאום והמבחנות נשברו. ואז בעל הקורה חייב, כי אם הוא עוצר בדרך, הוא צריך להזהיר את מי שמאחוריו. ידעתי, זה בדיוק מה שאני אמרתי. נשאר עוד מקרה אחד. בעל החבית ראשון הוא בעל הקורה האחרון, ועמד בעל הקורה, אבל הוא אמר עמוד. זה מתאים למקרה שמרים הלכה, וריקי מאחוריה, והיא עצרה, והזהירה אותה, אבל מרים לא עצרה בזמן. נו, אז מה הדין פה? הפעם בעל הקורה חייב. אז עוד פעם אני חייבת, יש, לקחנו. יאללה, מהר, בואו נלך להביא לבנים את הקוד, והם כבר המשיכו פה בפיצוח. כל הכבוד בנות, נשארו 4 קודים. אני כבר אעדכן את ברזלית. ביי. וואו, סוף סוף. יואו, זה הצלחנו. יאללה, בוא נלך להגיד לבנים. הלו, בוס. בוס, הם לומדים משנה וככה הם מוצאים את הקודים של הכספת. מה? משמה? משנה, הם לומדים משנה וככה הם מוצאים את הקודים של הכספת. מה משנה? כן, יש שם 4 קודים. 4? כן. לא טוב. תקשיב, עוז, הלקוח מלמעלה זיהה שיש יותר מדי תנועה במתנ"ס. הוא מתחיל לשאול שאלות, וזה ממש לא טוב. אתה צודק. תגיד, מי זה הלקוח הזה בכלל? תאמין לי, עדיף שלא תדע. אבל אתה חייב לטפל בעניינים שם. לנטרל את הילדים ולפנות את כולם מהמתנ"ס כמה שיותר מהר. ברור, אל תדאג, בוס. אתה יכול לסמוך עליי, אין בעיה. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפטרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט